טוב, ננסה להסביר עכשיו מה ההבדל, איך השתמשנו בלוג'יק אלמנט, קומבינטורי, רגיסטריאלי, איזה רכיב השתמשנו. אז אני לוחץ כאן על המשולש שעושה קומפילציה, ונקבל, רואים את הדבר הבא, שהפמילי זה סייקלון 2, זה המשפחה, הדיווייס עצמו זה EP2C8Q208C8, זאת אומרת EP2 זה סייקלון 2, ה-8 זה 8,000 לג'יק אלמנט, Q משפחה ו-208. ה-C8 זה מהירות של 8 ננוסקנד השעיה. טוטל לג'יק אלמנט, השתמשנו, תסתכלו, ברכיב עצמו יש 8,256 לג'יק אלמנט, מתוכם במקרה הזה השתמשנו ב-2081. הלוג'יק אלמנט עצמו יכול להתחלק לחלק קומבינטורי ורגיסטריאלי. הוא יכול להיות משותף ויכול להיות לשמש רק באחד מהם. במקרה הזה ניתן לראות שיש לנו כאן 2078 שזה קומבינטורי. סך הכל ב-2081 השתמשנו בלוג'יק אלמנט. זאת אומרת, החלק הקומבינטורי רובו שייך לשניהם. ואם נסתכל הרגיסטר, החלק הרגיסטריאלי בלבד, הוא 305. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש לנו חלק מהם שהם משותפים, חלק מהם שהם רק רגיסטריאלי, וחלק מהם שהם רק קומבינטורי. השתמשנו סך הכל ב-4% מתוך כל ה-Logic Element הרגיסטריאלי, ומתוך הקומבינטורי ב-25%, שזה כמעט כמו כל ה-Logic Element בכלל. ניתן לראות שיש לנו כאן שימוש ב-26 פינים מתוך ה-138. רואים שלא השתמשנו בזיכרון בכלל. מבחינת המכפלים, ה-Embedded Multiplier, לא השתמשנו בכלל, וגם ב-PLL לא השתמשנו בכלל. טוב, אז נעבור שוב פעם, הסבר של אלטרה, ניכנס עוד יותר עמוק פנימה, ונראה שיש לנו בסייקלון 2 PLLים. דרך אגב, יש שניים כאלה, יש גלובל קלוק, קלוק גלובלי, שהוא עובר דרך כל הרכיב, התקני input-output, אתם רואים רשום פה input-output elements, יש מכפלים מובנים של 9x9 ו-18x18, כמובן שיש לנו גם כן זיכרון. בואו נראה איך נראה logic element, אז ככה. נראה שיש לנו כאן לוג'יק אלמנט, זה לוג'יק אלמנט אחד. ראינו שיש לנו 8256 לוג'יק אלמנט. אז בואו נראה במה כל לוג'יק אלמנט, מה יש בו. אז ככה, יש לנו כאן את החלק הקומבינטורי. זה החלק הזה, שנכנסים אליו דאטה של 4 סיביות. זאת אומרת, אני יכול ליצור כל מערכת קומבינטורית של 4 סיביות. זה נקרא לוקאפ טייבל. ואני יכול לממש כאן בעצם כל השערים הלוגיים שאני רוצה, כל מערכת קומבינטורית שבא לי, מערכת קומבינטורית, זאת אומרת שערים לוגיים וכן הלאה. יכול גם להגיע לי קרי מהלאב הקודם, זאת אומרת ממערכת קודמת. כמובן שיש לנו כאן, שימו לב, את החלק הרגיסטריאלי, שזה בעצם בנוי פליפלופ אחד, שאפשר להשתמש בו כדי פליפלופ, כדי פליפלופ, SRJK, כמובן עם החיבור של הקומבינטורי. יש לנו כאן logic element קודם שיכול להיכנס לכאן עם הסינכרונוס לואוד. יש לנו כאן את הרגיסטר בייפס, אתם רואים הוא נכנס לפה ומגיע לכל המוקסים במוצא. יש לנו את הפליפלופ, ולפליפלופ יש את הקלוק, כניסה של השעון. כמובן שכניסה של שעון אחת יכולה להגיע ישירות מקלוק אחר או דרך מוקס. יש לנו כאן את ה-Enable, שיכול גם כן להגיע ישירות, זה האפשור, האפשור של הפליפ-פלופ, או גם כן מכמה מערכות על ידי מוקס. יש לנו כאן את ה-Reset, שיכול להיות Reset סינכרוני, אסינכרוני, אז הנה, כאן יש לנו את ה-Asynchronous, Reset אסינכרוני שמגיע ישירות, אפשר ליצור Reset סינכרוני דרך פסי הדאטה. יש לנו כאן את ה-Clear, זה יכול להגיע Clear, Reset ממקום אחד, ממקום שני, וכן הלאה. ובמוצא יש לנו היציאה הזאת של הפליפלופ, יכולה להגיע גם לקולום, גם לרו,
נכון? local routing, וגם לרגיסטר הבא. בואו נראה קצת למטה. אז הנה, כאן יש את כל ההסברים שדיברנו עליהם. אתם רואים, DT, JKSR, IOPIN, מדברים כאן על... או, הנה, יש לנו כאן את ה-LUT. אז אמרנו את ה-LUT, look up table. בסדר? בואו נראה. יש לנו logic array, block. Each lab, כל lab כזה שיש, ואנחנו תכף נראה מה זה הלאב, יש לו 16 logic element שראינו מקודם. כמובן שיש לו סיגנלים שהוא ממשיך מהלוג'יק אלמנט הקודם וסיגנלים גלובליים. הסיגנלים גלובליים בעיקר אנחנו נחבר אליהם קלוק וריסט. זה אני חושב שרשום פה. הנה זה כאן. סיגנל that use the global clock network, general purpose, IOPIN, can drive register clock and clear. אז הנה כאן הוא מדבר על זה שיכול להיות... בדרך כלל בקווים הגלובליים יגיע ריסט וקלוק וכן הלאה. אז בואו נראה איך נראה הלאב. כל זה זה לאב. בסדר? יש לנו כאן את הפסים הגדולים האלה, זה כל הפסים של הסיגנלים. רואים? כן, יש לנו את הקולום ויש לנו כאן את הרואו וכן הלאה. הפס הגדול הזה, אנחנו תכף נראה אותו, וכל הקווים האלה, בואו ניכנס אליהם כביכול בזום, הנה הם. אז ככה אנחנו רואים שאלה הפסים, וזה כל הלוג'יק אלמנט, אמרנו 16 לוג'יק אלמנט. עכשיו בואו נראה מה עוד יש לנו באלטרה. אז ככה, אמרנו ששלנו זה EPC 8, אז יש לו שני PLL, יש לו קלוק פין, 8 קלוק פין, 8 הדקים שמשמשים לקלוק. ניתן לראות שיש לנו כאן את המערכת. איך הוא נראה מבפנים, הקלוק קונטרול בלוק. אז הנה יש לנו כאן בפנים את הגלובל קלוק בגודל של 8 סיביות, ויש לנו את ה-PLL. אז אם דיברנו על PLL, בואו נמשיך הלאה ונראה שה-PLL, בעצם לא צריך לדבר על זה, אתם למדתם את זה בכיתה. יש לנו כאן קלוק שאפשר בעצם לנעול אותו, שומר מופע, נועל מופע, ואז יש לי פייז שיפטינג, ואני יכול לתכנן את הדיוטי סייקל וליצור בעצם שלושה קלוקים שונים. אני יכול לסנכן בקלוקים, ליצור מזה מכפל תדר ומחלק תדר וכן הלאה. טוב, אז כאן יש לנו את ההדקים של הפינים. אז שימו לב שאנחנו משתמשים ב-EPC 8 208, זו הערכה שלנו. אז הוא אומר, תסתכלו, שיש לנו בסך הכל number of LVDS 57. שימו לב, הרעיון הוא פשוט. LVDS זה סיגנל שאנחנו שמים מידע בסיגנל אחד, סיגנל שני, מערבבים את הסיגנל יחד ומוצאים אותו דרך רגל אחת. וכמובן שאנחנו מקבלים את זה, מקבלים את הסיגנל מרגל אחד ומפרידים אותו חזרה לשני סיגנלים שונים. אנחנו לא משתמשים בזה. יש לנו כאן את הבנק. אז יש לנו בנק 1, 2, 3 ו-4, זה בעצם הסייקלון יושב על הריבוע בפנים, ויש לו את כל ההדקים. אז אנחנו רואים שכל רגל יכולה להיות 3.3 וולט, 2.5, 1.8, 1.5, יכולים LVDS. אם תשימו לב, אנחנו השתמשנו בחמישה וולט. אתם רואים שאין כאן בעצם את החמישה וולט. אז מה עשינו? אנחנו מהספק ישירות שרשרנו לרגל את החמישה וולט, ואז עבדנו עם חמישה וולט שרצינו אותם לכל הפרויקט. טוב, אז דיברנו מקודם על האלטרה, על ה-IP2C8. אז הנה, זה ה-IP2C8 שאנחנו משתמשים בו. של חברת וייבשר. למעשה חברת וייבשר, מה שעשו זה לקחו את הסייקלון 2, 8 לוג'יק אלמנט, האמת גם עוד סייקלונים אחרים, גם 3 ו-4, ושמו אותו על בורד שיש בו רגליים input output. אותו חיברנו לערכת פיתוח הזאת. אז הנה זה ה-DVK 600, Development Kit. בעצם יש לנו כאן, בכל המקומות, יש כאן הרבה מאוד התקני IO, input output, יש לנו כאן מתג של on-off, וכאן את הספק.
מכיוון שכל הדקים שיש לנו פה מקבלים מתח של 3.3 וולט, אנחנו רוצים לעבוד עם 5 וולט, לקחנו ושרשרנו מ-5 וולט, העברנו חוט לכאן, והוצאנו מתח של 5 וולט, וחיברנו את זה אלינו לבורד, לווייר אפ, ומשם לקחנו בעצם את 5 וולט. טוב, לפני סיום נעבור על מה יש לנו בעדקים. אז קודם כל ניתן לראות שהקלוק מחובר לפין 23, הריסט לפין 129. אפשר להדליק לדים אם אנחנו רוצים מהערכה, מה-DVK, בפין 185, 187 וכן הלאה. אתם תשימו לב שהנה באזר, אני יכול אם אני רוצה להפעיל באזר בפין 15, ואתם תשימו לב שאם אנחנו נרצה להשתמש בעדקים של ה-IO, אז אנחנו נשים לב שהעדקים האלה חוזרים על עצמם. אז הנה יש כאן אפשרות להפעיל את הג'ויסטיק שראינו גם כן, יש לו אפשרות להפעיל LCD של 2 שורות ושל 4 שורות, יש לנו מספר עדקים של IO עם 8 סיביות, אז יש לנו 1, 2 של 8, יש לנו עוד 2 של 16, ועוד 2 בנקים של 32, אנחנו עקרונית משתמשים ב-OS2, שימו לב שרשמתי שהפכנו את הרגליים מראה, מכיוון שרגל 5 רשומה כאן כ-106, אבל בפועל רגל 5 היא 105 ורגל 6 היא 106. רק פשוט כשאנחנו מחברים את הקונקטור, הרגליים מתחלפות כמו מראה. אז אלה כל הרגליים שלנו. אז אם אמרנו שהרגליים חוזרות על עצמם, אז שים לב שלדוגמה iOS 8 הוא בעצם הפינים של הג'ויסטיק. נכון? אותם פינים של הג'ויסטיק ושל הבאזר גם כן. בסדר? iOS 8, הנה, ב-iOS 8.2.6, אז זה הבאזר. וכן הלאה. אז אם דיברנו על הדקים, אז הנה יש לנו כאן 8 ו-8, יש לנו, סליחה, זה ה-16, הנה 8 ו-8, יש לי כאן iOS 16, יש כאן את ה-DVK 600, זה 8, נראה את זה אחר כך, יש כאן 32, פה 32, אנחנו בדרך כלל משתמשים ב-32 הזה. כאן יש לנו באזר ג'אמפר, אם אני מוציא אותו, אז לא שומעים את הבאזר שנמצא פה, ואם אנחנו שמים אותו חזרה, אפשר להפעיל את הבאזר. יש לנו כאן אפשרות להשתמש בג'ויסטיק, אנחנו לא משתמשים בכל הדברים האלה, מכיוון שאנחנו עושים פרויקטים בוויירה, ואנחנו רוצים לעשות דברים שלנו. אנחנו לא משתמשים בזה באמת כערכת פיתוח, אלא ממש ממש כדי שישתמש בסייקלון בלבד, ואת כני IO input output. תודה רבה.